שלום וברכה לכולם, שיהיה לכולנו יום נפלא ושמח, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. אנחנו פרשת נשוא, פרק ה', פסוק א', אומרת התורה, וידבר השם ומשה לאמור, פסוק ב', צו את בני ישראל, וישלחו מן המחנה כל צרוע וכל זב וכל טמא לנפש. פסוק ג', מזכר עד נקבה, תשלחו מחוץ למחנה, תשלחו ולא יטמאו את מחניהם אשר אני שוכן בתוכם. של רבנו האור החיים הקדוש, מה פתאום הפרשה הזאת של הרחקת הטמאים נסמכת לפרק הקודם שדיברנו בו על פקודת הלוויים. איך שאנחנו מסיימים עם שהקדוש ברוך הוא מצווה לספור את הלוויים והתפקידים שלהם, ישר מתחילים הרחקת הטמאים. למה זה אחד מחובר לשני? אומר רבנו חיים בן רבי משה בן עטר, רבנו האור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו כל ישראל אמן, היות ובתחילת הפרק, בסוף הפרק שדיברנו על הלוויים, בסוף הפרשה הקודמת אנחנו קראנו בפרק ד' פסוק י' ת', וזאת עשו להם וחיו ולא ימותו, בגשתם את קודש הקודשים אהרון ובניו, יבואו ושמו אותם איש איש על עולתו ועל מסעו. כתוב שהלוויים, הקדוש ברוך הוא ציווה אותם תוספת קדושה, אתם מתעסקים עם אהרון התורה, יש דברים שאסור להם לעשות, ומי מופקד על הרחקת הלווים ועל השמירה עליהם על הקדושה? זה הכהנים, כמו שקראנו קודם. לכן פה, כשסיימנו עם הלווים, אומר הקדוש ברוך הוא על עם ישראל, שנכון שעם ישראל צריכים, שנכון שהטמאים עצמם בעם ישראל יודעים שהם צריכים ללכת בחוץ למחנה. אבל אנחנו, עם ישראל, גם אחראים על הרחקת הטמאים, להרחיק את הטמאים מעם ישראל, מתי שהשכינה שורה בעם ישראל. ולכן מצווים פה צו בני ישראל, וישלחו מן המחנה כל צרוע וכל זב. יש ציווי על עם ישראל להרחיק את הטמאים. ומה כתוב בפסוק אחר כך? כתוב, ולא יטמאו את מחניהם אשר אני שוכן בתוכם, של רבנו האור החיים הקדוש. מה פירוש אשר אני שוכן בתוכם? יש מחנה שהקדוש ברוך הוא לא נמצא שם, חס ושלום? אלא אומר רבנו האור החיים הקדוש, כל מה שכתוב בהרחקת הטמאים, זה דווקא שהקדוש ברוך הוא שוכן בתוכם. מה הכוונה? בשעה שהמשכן עומד ובנוי, אז צריכים להרחיק את הטמאים מחוץ למחנה. אבל בזמן המסעות, או שעדיין לא נסעו מהמקום, אלא רק התחילו לגורר את הפורחות של אוהל מועד, והם עומדים לנסוע, אז מותרים המצורעים להיכנס למחנות. מתי אסור להם? רק בזמן שהמשכן עומד, שאז זה השראת השכינה. השם הזכנו לעובדו בלבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם, מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך ובשורות טובות.